ערב טוב לשר הביטחון היוצא, בני גנץ. אדוני, אתמול הבעת חשש ודאגה מפני העמדת מה שכינית מיליציות חמושות תחת פיקודו של השר החדש לביטחון לאומי, איתמר בן גביר. אז א', מר גנץ, איזה יופי שאתה מקנה שוטרים אגב במדים ושוטרים כחולים מיליציות חמושות. באמת, מחמם את הלב לדעת ששר הביטחון הופך לוחמים ולוחמות בשירות המדינה שלנו למיליציות, רק בגלל שהם שרים לפיקודו של מישהו שאינו מהשבט הלבן והחתיך. דקה קודם לכן, כשאלה היו תחת ממשלתך ואחריותך, הם היו בחורינו המצוינים. אבל תחת בן גביר, אותם לוחמים ואותם לוחמות הופכים פתאום למיליציות חמושות. תתבייש, אבל ממש גנץ. בית בני, בוא נפתח את זה. מה מפחיד אותך באותן מיליציות חמושות? מה התסריט האימים בעצם? בן גביר יורה לשוטרים תחת פיקודו לחטוף ילדים זהו בית אל תלים מרמת השרון? הוא יפקוד עליהם לכלום מצביעי המחנה הממלכתי? הוא ידרוש מהם לעשות אינטיפאדה ליהודים בראש העין? מה האפוקליפסה המתוסרטת, גנץ? ספר לנו. שוטרים ולוחמים שיפגינו נוכחות בישראל וינסו להכניס במעט סדר ומעט ביטחון אזרחי, זו הבעיה? נדמה לי, ותקן אותי אם אני טועה, שזו בדיוק הגדרת תפקידם, לפי חוק. שוב, למקרה שלא עבר המסר, גנץ, תתבייש. ג' מר גנץ, ואם כבר הכנסת לחיינו את המילה מיליציות, אז בואו נדבר על מיליציות חמושות. משפחות הפשע המשתוללות לאורכה ולרוחבה של ישראל, אלה מיליציות חמושות. כן, הן בטח יותר מיליציות חמושות מכחולי המדים ומלוחמי ולוחמות מג"ב. ומה עם ההמון המוסד שיצא בשומר החומות לפרוע ביהודים בערים המעורבות, לשרוף בתי כנסת, להצית בתי עסק ולזרוע טרור בלב ליבה של ישראל בזמן מלחמה? ההמון הפורע הזה עונה להגדרה מיליציות חמושות? כן. הוא עונה להגדרה. אז אם כבר, מיליציות חמושות, התבלבלת במושא הדימוי. התבלבלת בנמען להפחדה ולהטרלה שלך. ושוב, בנועל גנץ, תתבייש. דלת בני יקר, שוב, ורק בגלל שאתה התחלת, אני אזכיר לך שהסיבה שלך שר הביטחון, החל מעוד שבועיים גג, היא אותן מיליציות חמושות של פשע ושל טרור פחאי ואזרחי ופלילי שמשתוללות בדרום ובצפון, ואיפה לא בעצם. כן, כן, מר גנץ, הסיבה שהציבור בעט בך ובחבריך צחורי הבלורית אל האופוזיציה, היא בגלל שאתה וחבריך, מה לעשות? נכשלתם בתפקיד. כשלתם במשימה להשיב את הביטחון לרחובות ישראל. אנשים נתקרים כאן באמצע הרחוב. במגזר הערבי מסתובבים כרבע מיליון כלי נשק בלתי חוקיים, ועל הטירוף בדרום והמערב הפרוע שמשתולל שם, באמת, אין כבר הרבה מה להוסיף. נכשלתם. אתה, בנט, לפיד, בר-לב וכל הגאונים האחרים, נכשלתם. ולכן העם בחר בן גביר. כי העם אולי מסכים שאתה יפה תואר ונורא ממלכתי, אבל בכל הנוגע לביטחון אזרחי, מה לעשות? הוא מעדיף, בן גביר. אז במקום להסיט נגד שוטרים ושוטרות ולוחמים ולוחמות, ועל הדרך להסיט כנגד איש ציבור נבחר כחוק, אולי כדי שתנסה לפשפש במעשיך ותחפש איכן אתה נכשלת. כי יש לא מעט הסברים לכישלונך וכישלון ממשלת השקר שהקמתם עלינו. והראשון הוא היוהרה והניתוק וחוסר היכולת להבין את רחשי הציבור וגם את הלך הרוח המבוהל והמבועת ברחובות ישראל. אני מבין, גנץ, שמטריד אותך שאדם כמו איתמר בן גביר צפוי להחזיק בהמון כוח. ואני מבין שאתה חושש מכך שאולי הוא יבצע מעשים ופעולות שעבורך יעבור מחטף. אבל בינתיים, מי שנתן ידו למחטפים אנטי-דמוקרטיים הוא אתה. כאשר כוננת את ממששת המנדטים המזעזעת, ועל הדרך נתתם ללבנון שטחי מולדת וגז בשווי של מיליארדים תמורת פוסט בפייסבוק של לפיד לפני הבחירות, נכון? אז אל תהלך עלינו אימים עם מיליציות חמושות. עם מחטפים ועם מעשים קיצוניים, כי את המיליציות החמושות שבן גביר יצטרך לפרוק מנשקן, אתה נכשלת להביס. ואת המחטפים והמעשים הבלתי סבירים, אתה וחבריך הממלכתיים עוללתם. מהמקפצה עוללתם לנו עם זרנוק. אז במתותא מכבודו, הנח לנו עם הדמגוגיה שלך בגרוש, את זעקות השבר תשאיר למרב מיכאלי וזהבה גלאון, נסה לשמור על פסון, רק תנסה, בשם הממלכתיות. כאמור. ואגב, גנץ, אתמול כשדיברת, נראית שתי טיפות הסתה דומה ליאיר גולן. ולמקרה שאתה מבולבל, לא מדובר במחמאה. לא מחמאה בכלל. ערב טוב, בני גנץ, שר הביטחון היוצא. תודה לאל.